בוקר טוב, היום אנחנו נוסעים לחרמון, נצלם קצת שלג. אקסטרים 8 לייף, מה נשמע? ביצ'ס? בום. בוקר טוב, בוקר טוב. יאללה חבר'ה, לאן נוסעים? לחרמון? בינתיים קצת בירה. הגענו! פספסתי אותך. חבר שלנו מרוסיה, בא לבקר. רוצה לראות קצת שלג, לקחנו אותו לחרמון. לא מספיק יש לו שלג ברוסיה, הוא בא לפה. אחלה חדר בסוף. תן. באם. בוקר טוב, בוקר טוב. מישהו רוצה לספר לחבר'ה מה קרה אתמול? יצאנו לספרייה, 2 בלילה. והספרנית סילקה אותנו. כמעט בחולדה, אחי בצפון. מסתבר שהספרייה סגורה כבר שנה שלמה. הגענו! איזה כיף. טוב, יעלו אותנו לאוטובוס, נעלה למעלה, אומרים שיש רגע, מה אתה עושה את האוטובוס? אולי, אבל היא קצת הלחיצה אותי. ככה בספתיק, לא יודע, איזה נגריול אותך. אוי, הכי חלק פה, נתפס. לא, אין כן, אמרתי, תערוב. שלומי! שבדיקות! שלומי! כמו בבלזון ככה זה. יושב, אל תעשה בושות.
איזה באסה. אני יודע. אחי, אתה לא מבין איך רציתי לעשות את עצמי בסנובו. באסה, לא? אין כלום, אחי. כל הטיול הזה הזדיין, אחי. בוא נזרוק את המצלמות. I've been watching you. Just come to me. ואני חושב שזה מסכם לנו את היום. עשינו מה שיכולנו. היה טוב אחי בסך הכל, לא? בסך הכל. למרות שזה לא משנה. היה יכול להיות יותר גרוע, עשינו קצת יותר מעניין. אתה רואה? יאללה, סטרימייט לייף אחי. תן ככה ל... ביי.